הראשון, תענית אסתר יום חמישי הזה. כל אחד צריך להתענות בתענית הזאת, ותענית רגילה מעלות השחר ועד צאת הכוכבים. מוצאי שבת, פורים. אז נעשה את זה בזריזות, באים לבית הכנסת, מתפללים, תפילת ערבית כרגיל כמו בכל מוצאי שבת, אומרים על הנסים בתפילה, מי ששכח לא חוזר. אם אמר ברוך אתה ועוד לא אמר השם, הטוב שמך הולך ענה לדעות ברוך אתה, חוזר. אמר השם, אינו רשאי לחזור, ממשיך ומסיים את התפילה. וכתוב שיאמר אחרי יהיו לרצון האחרון, מודים אנחנו לך על הניסים הנפלאות שעשית עבדנו באים הזמן הזה, במי מודדת מרדכי ואסתר, ושאנו בירה עד הסוף, ועוד פעם יהיו לרצון ועושה שלום. לאחר תפילת 18, יהי שם, חצי קדיש, מתחילים שוב השם, עד מתי כמו בכל מוצאי שבת, מגיעים עד ואתה קדוש, עוצרים, מוצאים את המגילה, אם מי שיש לו מגילה כשרה, מגילה כשרה, יש לו מגילה כשרה, לא חייב לפתוח אותה כאיגרת, מי שצריך לפתוח את המגילה כאיגרת זה רק חזן מן הדין, אם רוצה לפתוח, שיפתח. חזן מברך, כולם עומדים, והחזן מברך שלוש ברכות. על מקרא מגילה שעשה ניסים לאבותינו ושהחיינו. אחר שמברך וכיוון להוציא את כל הציבור ידי חובה, וכיוון הציבור כיוון לצאת, כמובן שלפני המגילה כל אחד בדק את עצמו שירותים, עניינים, שלא יצא באמצע מגילה, שלא יעשה לעצמו בעיות, לא להביא ילדים קטנים לעשות רעש, נשים שלא יכולות להגיע לבית הכנסת חייבות לדאוג לעצמן או בעל שלהם ידאג להם כדי שיש מישהו אחר יקרא להם את המגילה. היום ברוך השם בכל מקום יש קריאת מגילה לנשים. אישה חייבת בדיוק בכל המצוות של, של פורים, בדיוק כמו הגבר, בלי שום מפרש והבדל, בכל המצוות כולם, בין אם זה סעודת פורים, בין אם זה מתנות לאביונים, משלוח מנות, בין אם זה קריאת מגילה של לילה ויום. ולכן כל בעל אמור לדאוג לאשתו ולבני ביתו, גם בניו הקטנים מגיל חינוך, צריך לחנך אותם לשמוע קריאת המגילה. בשאר המצוות היום. אחרי שבירכנו, שחתן בירך חזן ובירך שלוש ברכות וכולם מוכנים, מתחיל החזן לקרוא את המגילה, מי ויהי בימי אחשוורוש, עד דורש טוב לעמו ודובר שלום לכל זרעו, שזה סיום המגילה. כל אחד מחזיק ביד שלו, בין אם זה מגילה כשרה ובין אם זה מגילה לא כשרה, לא משנה, העיקר שהוא יחזיק ביד משהו, כדי שיוכל לתקן במקרה הצורך. שזה אומר, אסור לאדם לקרוא בתוך המגילה בפה, חייב לשמוע ולא להוציא. מילים בפה כשיש לו מגילה לא כשרה, כי אם תקרא מתוך המגילה הכשרה הפסולה, יוצא שאתה קראת מגילה פסולה, אז אתה לא יוצא ידי חובה. אבל שומע כעונה, אם אני שומע מהחזן, אז אני שומע ממגילה כשרה, אז אני יוצא ידי חובה. ולכן רק עוקב אחריו עם האצבע, ואם פספסתי את זה מילה בין ידי שהתנמנמתי, או חלילה בן אדם דיבר באמצע, אז מאיפה שהוא דיבר, צריך לחזור מאיפה שהוא דיבר, ולרוץ, להדביק את החזן, או מאיפה שהוא לא שמע, לרוץ עד החזן, ולהמשיך לשמוע מהחזן. גם בפרשת זכור שנקרא שבת. השבת זה פרשת זכור, פרשת דאורייתא. כל אחד חייב לשמוע פרשת זכור מדאורייתא. ולכן כל אחד צריך, גם מי שבדרך כלל רחמנא ליצלן, מסכן כזה שלא בא בדרך כלל בית כנסת בשבת, שהשבת הזאת תהיה קצת יותר רציני, וידע שצריך לבוא לבית הכנסת לשמוע פרשת זכור, אז מצוות עושה מדאורייתא. לבוא לשמוע פרשת זכור. גם כשקוראים פרשת זכור, לא לקרוא בפה. נעקוב אחר חזן. ולא להוציא מילים בפה, כי החומש שאתה מחזיק ביד שלך זה חומש שזה ספר תורה פסול נקרא, ומילא אתה לא יוצא ידי חובה בזה, רק בידי שמיעה מהחזן. גם נשים, יש להם מצווה אם באות לשמוע פרשת זכור. אמנם יש מחלוקת אם חייבות או לא חייבות, כי יש דעה אחת שאומרת שהן פטורות כי זה... יש דעה שאומרת שהן חייבות כי זה לא מצוות עשה שהזמן גרמה, כי באמת אין זמן לפרשת זכור. רק חכמים הסמיכו את מעשה המן למעשה עמלק, כדי להראות שהוא היה מזרע עמלק, המן ההגגי. ומצד שני יש פוסקים שאומרים שאישה פטורה. ולמה היא פטורה? כי עיקר מצוות זכור היא כדי שנזכור את העניין שמעשה המלך ונצא למלחמה ונהרוג אותה, ואישה לא יוצאת למלחמה, ממילא נשים פטורות. בין כך ובין כך, ודאי אם היא באה לבית הכנסת לשמוע של המצווה הגדולה, ולכן אם היא יכולה להגיע זה טוב, היום יש גם קריאת זכור לנשים, אחרי התפילה. ככה שהבן יכול ללכת הביתה, ואישה אחרי זה תבוא אחריו, והיא תשמע קריאת זכור. יכולה לבוא לבית הכנסת, בלי ילדים קטנים להפריע, תבוא. לא יכולה שתבוא אחר כך. ולא יכולה בכלל, לא יכולה בכלל. מישהו, יש כאלה עושים אפילו גם במנחה. בכנסת אצלי אני קורא גם בבוקר אחרי התפילה לנשים וגם אחרי מנחה, עוד הפעם לאותן נשים שלא זכו לשמוע. מגילה,
כמו שאמרנו, כל אחד יושב, מקשיב, מתחינה ועד סוף. כן? עשרת בני המן, החזן, זה קורא אותם בנשימה אחת לכתחילה. לכתחילה לקרוא מבעבד 500 איש, ואת פרשן דאטה וזה, טוב לקרוא גם את מילה האחרונה, עשרת, כי גם היו שרים, לקרוא את כולם. אבל אם אין לו מספיק נשימה, אז עדיף שיקרא את עשרת בני המן, מה שמופיע בפורש בתלמוד, ולא שאר דברים. גם אם קרא את לא בנשימה אחת, גם בדיעבד יצא ידי חובה, זה לא מעכב, ולכתחילה צריך לקרוא את בני המן, להגיד שכולם נתלו ב... להראות שכולם נתלו כאחד. זה עשרת בני המן. סיימנו את המגילה, צריך לדעת שהרבה אנשים טועים בזה, איך שהם סיימים את המגילה מתחילים לדבר. יש כאלה כאילו מחכים ישר לאיזה תחנה, כאילו תחנת רענון, ישר תתחיל לפטפט, לא יודע מה זה הדבר הזה, כאילו אתה בכביש 6. שב בשקט, באת בתכנסת לבלבל את המוח, שב, לא צריך לדבר. איך שהם קוראים את המגילה מדברים, אבל עוד לא בירכנו ברכה אחרונה, תרגע, חכה. ברכה אחרונה, מתי הם מברכים ברכה אחרונה? חכים, החזן צריך לגלול את המגילה, כי זה לא ביזיון, זה לא כבוד למגילה שישאר פתוחה ככה. אז מלא קודם כל גולל את כל המגילה, זה לוקח איזה חצי דקה, דקה, או דקה וחצי. אז הציבור בינתיים יושב ומחפש על מה לקשקש, לשתוק, פשוט לשתוק. החזן, תודה רבה, החזן גם ישים לב שאם יש מסביב אנשים שיש להם מגילה כשרה, שגם הם יסיימו לגלול את המגילות שלהם, שראה שהכל נקי, השטח ריק, אז יברך את הרבה האחרונה, ברוך אתה השם, אלכון חולם, האל הרב את רבנו ועדן את דיננו, האל המושיע. ואחר מכן הוא אומר, ארור המן, ברוך מרדכי, ארורה זרש, ברוכה אסתר, ארורים הרשעים, ברוכים הצדיקים, וגם חרבונה זכור לטוב, ואתה הקדוש יושב, תהילות ישראל יקרא זה ואמר, אז חזקו ויאמץ לבבכם, כל המייחלים לאדוני. גמרנו את זה, קדיש תתקבל, שיר למעלות ציין האלה הרים, קדיש יש למה עלינו לשבח, ואיש איש לביתו לחיים טובים ולשלום. זה הסדר של התפילה במוצאי שבת. תפילה ביום ראשון בבוקר. צריך לדעת רבותיי שיום כיפור, אומר רבנו הארי, פחות מיום פורים. כפורים, כיפורים, כפורים, הוא כמו פורים, בכף הדמיון, אבל כיפורים עוד יותר גדול ממנו. תבינו כמה תפילה של פורים היא גדולה. איך ייתכן שיהודי לא יבוא להתפלל ביום כיפור? לא יכול להיות, נכון? בפורים עוד יותר. לכן יש כאלה שבלילה הולכים למסיבות במוצאי שבת, למשל, בבוקר הוא יושן כמו והמן נופל על המיטה. בן אדם, מה העניינים איתך, תגיד לי. מה שווה כל המסיבה שלך שאתה חוגג בלילה? בלילה לא לשתות יין. אין שום מצווה בלילה לא לשתות יין. אין מצווה בלילה לעשות סעודת פורים. יש מצווה להרבות קצת בסעודה, זה נכון. אבל סעודת פורים שעשה בלילה לא יצא ידי חובה. משלוח בנות שעשה אותו בלילה לא יצא ידי חובה. מתנות לאביונים בלילה לא יצא ידי חובה. שנאמר את ימי הפורים, ימי ולא לילות. בלילה אין שום מצווה, חוץ ממגילה אין כלום. ולכן, גם מי שהולך למסיבה, טוב מאוד, תשמח. אבל בן אדם, 11, אתה יודע שצריך לקום בבוקר, 11, 11 וחצי, אתה מכיר את עצמך, לך לישון, כדי שבוחד בוקר אתה לקום לתפילה, יש לך תפילה עם קריאת התורה ויבוא עמלק, עם פרשת, עם קריאת מגילה בציבור, ואתה בסוף תישן ובסוף תתפלל ביחיד, תגיד, השתגעת בפורים, מה קורה לך? חפש לו מישהו שיקרא לו את המגילה, מה זה הצורה הזאת? יש כאלה הולכים לשמוע קריאת המגילה עם נשים. יפה מאוד, טוב לדעת המדרגה שלך, לאן הגעת, ירדת למדרגה של נשים, נהיית אישה, מה אתה, מה קורה לך? אתה גבר, ברוך אתה השם שלא עשה לי אישה, מה זה שלא עשה לי אישה? מה אתה שוביניסט? לא, שלא עשה לי אישה, אני מודה לשם שלא עשה לי אישה, שחייב אותי במצוות יותר מאישה. מה אתה מנסה להיות כאילו חפיף? בן אדם, אתה לא אישה, אישה מוטל עליה צורכי הבית, אתה גבר. אתה לא מוטל לך ילדים וכולי שהתורה פתרה אותם ממצוות. אתה גבר, תקום תתפלל כמו בן אדם, מה קרה? זה, תדע לך, אתה מביא עצמך שפע, תראו לכם, כתוב בספרי חסידות, שיום פורים, כתוב שם, ויושת המלך לאסתר המלכה את שרבית הזהב. ותבוא אסתר אל חצר המלך הפנימית, כתוב ככה, תראו מה כתוב ספר חסידות. פעם בשנה הכהן הגדול נכנס לפני ולפנים, ויום אחד בשנה כל יהודי יכול להיכנס לפני ולפנים. מתי זה פורים? ותבוא אסתר המלכה אל חצר המלך הפנימית, זה פנימה. לכן רבותיי, כל אחד ואחד יכול להיכנס ביום הזה ולהיבקש ולזכות. כל הפושט יד נותנים לו כמו מי שמתפלל לפורים, רבותיי, זה שעת רצון גדולה, אין דוגמתה. לכן כל אחד ידע לתפוס את עצמו בידיים. ואני אומר עוד פעם, כל מה שאני מזכיר את זה. פורים, חג פורים, חג גדול לילדים. עשו את זה חג לילדים. זה חג לצדיקים ולענקים. החג הזה, אני אגיד לכם, מרוב שהוא גדול, עשית רע אחרי התעקשה לפני הקדוש ברוך הוא אמר לו, בנושא משחק כזה, אנחנו נגמר. אין לנו תקנה בעולם.
אמר קדוש ברוך הוא, אל תדאגו, זה יהיה חג מחופש. גם החג הזה מחופש. זה מחופש לחג של ילדים. זה לא נראה חג, זה כאילו יום כזה של מסכות ודחקות ושתייה ושיקורים. זה נראה בדיוק הפוך מרצינות. מי שמבין את הפנימיות של היום הזה, מבין שזה יום הכי ענק שיכול להיות. לכן רבותיי, כל אחד ידע לנצל את זה, לקום בבוקר לתפילה כמו בן אדם, להתפלל מתחילה ועד סוף. באים בבוקר לבית הכנסת, מניחים תפילין. כמובן, מתפללים כרגיל. תפילת 18, עוד פעם, כמו שאמרנו, מזכירים על הניסים בתפילה. סיימנו תפילת 18, חזרת השץ. אחרי חזרת השץ, אומרים חצי קדיש, מוצאים ספר תורה, קוראים פרשת ויבוא עמלק וילחם בישראל ברפידים, ויש שם 9 פסוקים. וקיים עלן אין מוציאים ספר תורה פחות מעשרה פסוקים לקרוא בו בציבור. וקיים עלן, כן, וקיים עלן שאין אין מוציאים ספר תורה פחות מעשרה פסוקים לקרוא בו בציבור. נו, ויש פה 9 פסוקים, אז מה עושים? חוזרים על הפסוק האחרון, עוד פעם, מלחמה להשם בעמלק מדור דור, מלחמה לשם בעמלק מדור דור, פעמיים את אותו פסוק. וגם אם החזן לא חזר על הפסוק האחרון, לא צריך לצעוק עליו, תפייש אותו, אבל בסדר. גם ב9 פסוקים יצא, למה? כי הגמרא אומרת, הנמי לדלה סליק עניינה באחי, אבל סליק עניינה באחי לתלן בה, שזה אומר, אם העניין יסתיים במילה הזאת, אפילו 9 פסוקים זה מותר. לכן מן הדין זה בסדר. רק נוגעים ליתר תוספת, חיזוק, קוראים פעמיים, ולא קרה פעמיים, לא קרה שום דבר, צריך לצעוק על החזן, תעזוב אותו. אל תפייש את החזן, לפגוע בבן אדם, זה הכי חמור בעולם. להיזהר רבותיי, חלילה שלא נפגע בבני אדם, זה דבר נורא והיום. סיימנו את קריאת התורה, חצי קדיש, כן, חצי קדיש, ואומרים אשרי ובא לציון, עד ואתה קדוש עוצרים, עוד פעם מוציאים מגילה, ספר תורה עדיין על ההיכל, על הבמה, מברכים 2 ברכות, לא כמו בלילה 3, בלילה ברכנו שחיינו, ביום כבר אין שחיינו, אלא אם כן החזן שכח בלילה לומר שחיינו יברך עכשיו, ועוד פעם קוראים את המגילה מתחילה ועד סוף, כשאומרים ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ועיקר, שאומרת מילת ועיקר עם השמש בתפילין של ראש, שאומר איגרת הפורים הזאת, אם יש לו מגילה כשרה, ינער קצת את המגילה, ומסיימים את המגילה כמו בלילה. סיימנו את המגילה, ממשיכים ואתה קדוש שבתי לצחה וקרא זה לזה ואמר את מייחלים לשם. קדיש תתקבל, אחרי זה אומרים בית יעקב, שיר המעלות לדוד לשם שהיה לנו, קום עלינו אדם, אדם זה אמן, אדם בגימטריה אמן, וסיימים את התפילה כמו בכל יום, רק מוסיפים במצח ילד השחר לפני הושיענו. לאחר מכן, כמובן, כמו כל יום, קבל השם חזק, פתאום הקטורת, מסיימים את התפילה ועלינו לשבח. כן. עדיף להחליף, אם אפשר להספיק, להחליף לפני קריאת התורה. אפשר להספיק, עדיף לפני קריאת התורה. לא. לא. בכלל, לחלוץ תפילין לפני ספר תורה זה הלכה, שאסור לחלוץ תפילין לפני ספר תורה. זה לא כבוד. מתי? בין העולים לקפל, אם זה בין העולים, כן, אבל לא בקריאה עצמה. אחרי התפילה, רבותיי, איש איש לביתו לחיים טובים ולשלום, כל אחד שעדיין לא נתן מעות זכר מחצית השקל, יראה להעביר את זה היום, מתנות לאביונים, יראה להעביר את זה בעזרת השם היום. אתם עוזרים לי בזה שאתם נותנים לי את זה היום, אני יכול לחשב את זה, אני יכול לדעת למי אני נותן, כמה אני נותן. אחר כך מתחיל לתת לי תסבוכות, יש לי שמות של משפחות, ואני יודע לפי זה לחשב את עצמי, זה מאוד יעזור. כל אחד מכם ממנה אותי שליח לתת את הכסף הזה לאביונים ביום הפורים. אז ממילא את זה כבר הורדת מהראש שלך, מתנות לאביונים, אתה יודע, קיימת כבר. מינית השליח שביום ראשון בבוקר בפורים הוא חלק את זה לאביונים. אז יש לך מנות איש לרעהו, איש לרעהו, איש, מנות, 2 מנות. 2 מנות לאדם אחד. לא צריך ל10 בני אדם ולא ל20. מן הדין אני מדבר, 1 יצאת ידי חובה. עכשיו אתה רוצה להמשיך כדי להרבות הרבה ורעות, לאמא, לסבא, לסבתא, לשכן ההוא ולדוד ההוא, תהיה בריא. הכל בסדר, אשריך, דבר גדול. מה? ודאי, הוא צריך שיש ירוש של סעודה, של משהו שאפשר לאכול, אבל לא הביא לו עכשיו איזה... שים לו בפלה אחת. לא, אז מי אמר שצריך מזונות? מי אמר שאורך שולח בשר? 2 סוגי בשר, בשר מספר 8 ובשר מספר 5. זה 2 מנות, זה הלכה. בין מבושל ובין שאינו מבושל. כן, כך נהגו העם לתת מיני מתיקה. פעם היה יפה, פעם היה עולם יפה, היו נותנים ממש
צנחות של אוכל. אז זה עולם אחר, וקודם כל, כל אחד מביא לך אונייה כזה גודל, ובפנים יש כל מיני ממתקים, ואתה לא יודע מה להחזיר לו, וזה נהיה תחרותי. עכשיו, והוא במקום שזה יעשה קירוב לבבות, הוא אומר לי, מה שם, תראה מה הבאתי לו, אתה מחזיר לי, איזה מנובן. תגיד לי, מה עשית, מה עשינו? קיבלנו את התוצאה ההפוכה, מה עשינו מחלוקת במקום שלום. קודם כל, אדם צריך לדעת, אני שולח משלוח מנות בדעה, אני לא רוצה לקבל חזרה. מה אתה עושה, החלפת מנות או משלוח מנות, שאני אבין? שולח על דעת, אני לא רוצה שהוא ישלח. ממילא, מה שהוא ישלח, שישלח. אבל לא צריך לעשות את זה כזה תחרותי, כי איבדנו בזה את כל הטעם והעניין. כל העניין זה להרבות אהבה וראות. לא להרבות מחלוקת וחס ושלום תחרות. ודאי לא על העניין. כן, משלוח מנות איש לרעהו, אז הבעל ישלח משלוח מנות אחד, אישה תשלח משלוח מנות אחד, הבעל ישלח לחבר, והאישה לחברתה או לאחותה או לאמא שלה, למי שלא יהיה. ואתה תשלח זה, כמו שאמרתי, יש עניין גדול לשלוח דווקא לאנשים שיש לך איתם קצת טקל. זה הכי גדול. זה המשלוח מנות הכי גדול. לא על איזה חבר שלו. מישהו שיש לך קצת טקל איתו, שלח לו משלוח מנות. אני אשלח לו רע על עכברים. לא, לא, לא. סלח לו, ואז יהיה שלום. זה כל המטרה של לעשות שלום. אמן הרשע אמר, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד. כנגד זה אנחנו מראים חס ושלום, אנחנו מאוחדים. אז איפה נעשה את השלום והחיבור, אם לא בפירוד? זה המקום הכי גדול. משלוח מנות איש לרעהו, גם את הילדים הקטנים לחנך לשלוח לחבריהם, בנות לחברותיהן, אם יגיעו לגיל חינוך כמובן, או מתנות לאביונים, סעודת פורים, סעודת פורים שעשה בלילה, כמו שאמרנו, יצא ידי חובה, כל מצוות היום שעשה בלילה יצא ידי חובה, צריך לעשות אותה ביום, וסעודת פורים יהיה לכתחילה עם בשר בהמה. לכתחילה. אם לא, לפחות בשר עוף, אבל לכתחילה אם אפשר בשר בהמה זה עדיף, וישתה יין בסעודה, ילמד הלכות בסעודה קצת, הלכות פסח, זה בדיוק 30 יום קודם הפסח, שלום הלכות הפסח, זה בדיוק 30 יום לפני פסח פורים. פורים בי"ד באדר, פסח, י"ד זה ערב פסח. לכן יש עניין, ילמד כמה הלכות פסח בסעודה, ישיר לקדוש ברוך הוא, ישבח אותו, ישתה יין, וישתקר קצת וירדה מתוך שחרותו, כך כתוב. שאז לא יודע בן ארור המן לברוך מורדכי. עוד פעם אני חוזר ואומר, אין שום מצווה להשתגע ולהשתכר ולעשות חילול השם, לעשות דברים לא לראויים ולהקיב בר מינן, לעשות אנשים צערים את האנשים שלהם, והאישה מסכנה נבעלת ומפחדת. איפה זה כתוב הדברים האלה? זה לא כתוב באף מקום להתנהג כמו משוגע. אין מצווה אף פעם בשנה להיות משוגע. יש מצווה להיות בן אדם מבוסם. מבוסם זה אדם שמפוקס עם היין ומתפקח ביינו. התחיל להשתגע וזה, זה ודאי לא לעניין. אדם שמזיק את חברו מחמת שכרות בפורים חייב לשלם לו הכל, צריך לדעת את זה. אין בזה שום הקלה ושום יותר. זה כמי שקלקל לחבש לו את הבגד, לכלך לו אותו, חייב לחבס לו אותו. זה פשוט גזל גמור. זאת אומרת שאתה, כתוב בהלכה, אדם שיודע שיעשה עבירה אחת, אפילו מדרבנן, בגלל שישתה אסור לו לשתות. אז כל אחד יראה לווסת לעצמו את המוח, נהג יפה. יש מצווה להזכיר לכולם להתפלל ערבית במוצאי פורים. ככה כתוב. למה? כולם שוכחים להתפלל ערבית. המוח שלו עף, הוא לא זוכר איפה הוא גר. אז התפללתי אתמול ערבית, היית ערבי, איך תתפלל ערבית? אז לכן, אז יפה, בשביל זה אנחנו מתפללים מנחה, לא שותים לפני מנחה, אסור לשתות לפני מנחה. מתפללים מנחה בצהריים בשעה, היום אפשר להתפלל ב-12:30. תשע ארבע, 12:30 מתפללים מנחה. ואז מ-12:30 יכול לאכול ולשתות, אז כבר עד הלילה, יש לך זמן כבר להתפקח מהיין. דרך אגב, מי שרוצה יצא להתפקח מיין, כתב בן שחי יאכל לתפוח, התפוח משחרר את השכרות. יש כאלה היום אומרים ששותים גם קפה זה משחרר, אז אם אלה הדברים הללו אדם יכול לעשות. סתם כך אם אדם רוצה לשאול שאלה, באיזה רמה מותר לי להתפלל, באיזה רמה אסור להתפלל? זה שלך בשולחן ערוך הלכות תפילה. מרן כותב, כל מי שמתפלל שהוא שיקור, תפילתו תועבה. אתם יודעים איזה תפילתו תועבה? כאילו היא עובד עבודה זרה, כך גמרא אומרת. איפה רואים את זה? בתפילת חנה. מה היא אומרת לו? בחנה, שהיא מדבר איתה אלי. אומרת לו, אל תיתן את עמדך לפני בת בליעל. הוא חשב שהיא שיקורה. אמרת לו, אתה עושה אותי בליעל, שאני שיקורה מתברת עם המתפלת לשם? בליעל? זה נקרא בלי עול, עובדי עבודה זרה בר מינן. איפה זה כתוב? בעיר הנידחת. יצאו אנשים בני בליעל, וידיחו את יושבי עירם לאמור נלחן העבדה בר מינן. לכן, תפילה שיקור זה תועבה. מה נקרא שיקור? מרן אמר שאתה רביעית יין, אל התפלל. זה אל התפלל, והיא מתפלל בדיעבד תפילתו תפילה. שאתה, והוא שיקור כשיקור כמו שיקור שלא יכול לעמוד לפני מלך, תפילתו תועבה. זאת אומרת ככה, היום בימינו כתבו הפוסקים שאם אדם שאתה רביעית זה לא עושה לו כלום,
ממילא, אתה ממש רגיל, מותר לך להתפלל. אבל אם שתית ואתה מרגיש שאתה כבר... היי שלוח הרב. הרב, מה תראו? תקרא לי סחי, הרב. אתה סחי. איך אתה נראה? כמו לולב הגזול והיבש. מה אתה בלבל את המוח? זה אחד כזה, ודאי שלא יתפלל. אז אם אדם מרגיש מתנדנד, לא להתפלל. תמתין, עדיף לך להתפלל ביחיד. תקשיבו טוב, ביחיד ולא שטוי, מאשר בציבור שטוי, זה אוי ואבוי, זה בעיה. לכן כל אחד מאיתנו יראה להיות כמו שצריך לקיים את המצוות כהלכתן, והשם יתברך יהיה בעזרנו, שבאמת נזכה. שכמו שהקדוש ברוך הוא עשה נסים לאבותינו בימים בזמן הזה, והפיל את המן למטה למטה ואת כל שונאי ישראל, כך השם, הקדוש ברוך הוא יעזור, ידבר עמים תחתנו ולאומים תחת רגלינו. אז בעזרת השם נזכה בקרוב לגאולה שלמה ואמיתית, אמן ואמן. שיעורי הרב מתקיימים בכל מוצאי שבת בקריאת אונו, ברחוב שעגנון 13 בבית הכנסת אל גריבה, בימי שלישי ביהוד, ברחוב סדיה חתוק השבים בישיבת עץ חיים, ובימי חמישי באור יהודה, ברחוב רב יוסף קארו 3 בבית הכנסת משכן שמעיה. תופתנו באינטרנט karvenu.co.il, באתר שידור חי, המצאות לצפייה, דיסקים לשמיעה, פרטים על שיעורי הרב, הלכות מאמרים ועוד. להזמנות דיסקים וחוברות של שיעורי הרב, או להזמנת הרב להרצאות, ניתן לפנות לשמואל בטלפון 050-909-1515. בחור יקר, מחפש מסגרת מתאימה בשבילך? בוא והצטרף לאווירה חמה ואוהבת בישיבת קרבנו לעבודתך ביחד עם הרב רפאל זר. לפרטים והרשמה, ניתן לפנות למשרדי הישיבה בטלפון 03-5367-315.